9 חודשים לאחר צוק איתן, אז עדיין בהריסות. 10,000 בתים הוחרבו, אין הספקה של חומרי בנייה, אבטלה של 50%, עובדי ציבור לא מקבלים משכורתם, וממשלת האחדות של חמאס ופתח לא מתפקדת. קבוצה של צעירים עזתים יצאה בשבוע שעבר להפגנה בדרישה לחיים נורמליים. ايها الشعب الفلسطيني اهلنا في قطاع غزه ايها الشباب الاحرار نقترب تدريجيا من يوم 29 نيسان اليوم الذي سيخرج فيه الشعب الفلسطيني في قطاع غزه ليقول كلمته تحت مظله علم فلسطين كفى انقساما كفى حصارا كفى اغلاقا لمعبر رفح حان موعد الانتخابات لا بد من الاعمار مارجنا افغانات 29 ابريل قالوا للناس برحبه العالم ليرتم لمواكم ולארגן באותו היום הפגנות הזדהות. לקריאתם נהנו מדינות מרחבי העולם. גם בישראל נענו לקריאה והפגנות התקיימו בירושלים, בחיפה ובתל אביב. אנחנו כאן כדי להביע סולידריות עם צעירים מעזה שביקשו מאנשים להצטרף אליהם. היום הם עשו הפגנה בעזה נגד המצור, בקריאה לממשלת אחדות, בקריאה לממשלת חמאס לשנות את המדיניות שלה כדי גם לאפשר את הפנייה מחדש של עזה, ובעיקר בקריאה להפסיק מיד את המצור כדי שבעזה אפשר יהיה לחיות חיים סבירים לפחות. We Palestinians in Gaza call on all liberated people around the world to save humanity. Protest in front of Israeli and Egyptian embassies and force them to open the borders and break the siege. Demand for reconstruction materials to enter Gaza, for the electricity supply to be ongoing. and for the sick to be able to travel outside the strip for medical treatment. עזה נמצאת בין הפטיש והסדן של ההנהגה בעזה, של מצרים מצד אחד ושל ישראל מהצד השלישי, מבחינת עובדה שיש עליהם מצור. עובדה שהם לא יכולים לצאת, שאי אפשר להכניס פנימה כל מיני חומרי בנייה, אוכל, שכספים לא מועברים, חלק מזה ניכר באחריות של ישראל. ולכן חשיבות של זה להפגין כאן ולהזכיר לאנשים שיש סבל גם בצד השני. ההפגנה בעזה פוזרה באלימות על ידי החמאס. אולם המארגנים לא אמרו נואש בעברת המסרים שלהם להנהגה ולעולם. We want to deliver the word that there is a catastrophic region in the world called Gaza and we are claiming the president Mahmoud Abbas to visit Gaza for actual application for the unity government. We are appealing to both parties, Hamas and Abu Mazen, to stop thinking of their own interests and for just one time to think about people. We have lost faith in all political parties which we feel just follow their own interests. But we have not lost our hope and we will never lose our faith in humanity. Gaza is under occupation. Gaza is under siege. Save Gaza.